מוריי ורבותיי, ערב ראש השנה של תשפ"ב. נמצאים כאן במירון, הר מירון לציונו של רבי שמעון בר יוחאי. באנו עם הרשימות, אנחנו נתפלל בעזרת השם כאן בפנים, עליכם, על בני משפחותיכם, על כל התורמים, על כל אלה שתומכים ומסייעים בעד בניית בית הכנסת ובית המדרש של ישיבת דעת ותבונה באשדוד ברחוב מיכה שבילי 17. כל התומכים, כל המסעים, בפרט אלה שהביאו את ההוראות קבע, תרומה לשלוש שנים של 100 שקל לחודש, וכל שאר התורמים, כולם יזכרו פה לטובה, לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. אתם וכל אשר לכם, בעזרת השם הפתקים אצלי, השמות שלכם, התפילות יהיו בעזרת השם בציון, בפנים, כל טוב, גמר חתימה טובה לכם וכל משפחותיכם, אמן כן יהי רצון.